היפנוזה עצמית ותת מודע. אני מתי אברמסון, פתח תקווה. ניהול התת מודע הוא חלק חשוב מהיפנוזה עצמית. השתמשו בכוח של התת מודע במקום ההיגיון של המודע. ברגע שיש לכם דמיון למשהו טוב, פתרון טוב, הרגשה טובה, ואתם עם אמונה בדמיון הזה, והדמיון הזה הוא הגיוני בעיניכם, במצב הזה עזבו את כל השיקולים ההגיוניים. התת מודע שלכם יביא לכם את הפתרון, ויש לו הרבה יותר כוח מהחלק המודע שלכם. כסף. כמה כסף אתם מרוויחים זה גם כן נקבע על ידי התת מודע שלכם. אם אתם עם דמיון הגיוני פלוס אמונה, אתם יכולים להיות מומחים בכל תחום שמושך אתכם ולהרוויח כסף. יש הרבה אנשים שנולדו בתוך תנאי חיים קשים והרימו את עצמם למעמד גבוה. ולהפך, אם הדמיון שלכם מצומצם, אז זה מה שאתם תהיו בפועל. דמיון מצומצם זה גם אלה שחושבים שלהרוויח כסף זה רק בעבודה קשה. קישור לכל הסרטונים בתגובה הראשונה.